מזל טוב, אפרת. למה הציפורים לוחשות לך בתדירות גבוהה לאהוב? למה הכינורות רוחשים לך באוזן כשאומרים לך שצריך לחשוב? למה כל השאלות חושפות בפנייך את הנשמה האחת? למה כל הרגשות שלך אז נוזלים כדונג צמיג מחדות המבט? למה כל מה שהיה פעם בשחור לבן נצבע לפתע בצבע מיוחד? למה היד מלטפת כחלום את הבד המסתיר את עיניו של אהובך בצבע הרד? כל זאת משום שאת מערערת עליו בכל הימים ובכל האורות, והוא חי ברוחך בשעת חצות.